משולש חד זווית מעבירים את הגבהים. אז יש לנו משולש חד זווית ומעבירים בדיוק את כל הגבהים. AD, B, ו-CF. שלושת הגבהים כמובן עוברים בנקודה אחת, ואנחנו יודעים על הנקודה הזאת די הרבה דברים. למשל, מכפלות, עקבות גבהים. מפגש גבהים, אבל בתוך המשולש הזה, מפגש של חוצי זווית זה בתוך המשולש הגדול יותר, מפגש של אנכים צעים. יודעים הרבה מאוד דברים. הנפגשים בנקודה H. הוכח כי המרובעים B, F, H, D ו B, F, E, C ניתנים לחסימה. כנראה שזה מיידי, כי יש פה מלא 90 מעלות. B, F, H, D. B, F, H, D. טוב, אכן מיידי, סכום זוויות נגדיות כמה? 180. אז אכן ארבעת הנקודות האלה יושבות על מעגל, והחבר השני, B, F, E, C. B, F, E, C. אוקיי, סיבה טיפה שונה. שתי זוויות של 90 מעלות שנשענות על אותו קטע, ולכן ארבעת הנקודות האלה גם כן יושבות מה? על אותו מעגל. מי שאפילו רוצה להיזכר באיך הוכחים כאלה דברים, אפשר לסמן פה נקודת אמצע, לקרוא לזה X ולזה X, התיכון ליתר שווה למחצית מהיתר, אז גם זה X וגם זה X, והנה יש לך פה נקודה שמרוחקת מפה, מפה ומפה ומפה, באותה מידה עשינו את זה כשעוד דיברנו על עקבות גבהים. טוב, זה לגבי סעיף א', סעיף ב', הוכחתי הגבהים חוצים את זוויות משולש DEF. זה בדיוק הרי עקבות גבהים, אבל אני צריך לעשות את זה, נייצר את זה שוב, כדי שתראו. את עקבות הגבהים הוכחנו דרך אגב פעמיים. הוכחנו פעם אחת בשימוש בנקודות אמצע, הוכחנו פעם שנייה בעזרת מעגל. רק נדבר על זה עכשיו שוב, זה B, E וזה C ו-F. נתחיל מפה, נסתכל עכשיו על המרובע הזה, נתחיל ממנו. מרובע אדום. אז הזוויות פה, אני יכול לספר שאם זאת היא בטא, אז זאת היא בטא. ואם זאת היא גמא, אז גם זאת היא גמא. אני מאמין שכולם יודעים למה, ובכל זאת רק נזכיר, כי המרובע הזה בר חסימה, זאת היא 180 מינוס בטא, ולכן זאת היא בטא. זה עד שהסתכלתי על האדום. עכשיו בואו נסתכל על המרובע הירוק. יהיו פה הרבה צבעים, אז תנסו לא להתבלבל עם העיניים. עכשיו אני מסתכל על המרובע הירוק. אז גם הוא בר חסימה. למה הוא בר חסימה? יש 90 מעלות אחד מפה, ו-90 מעלות אחד מפה. בואו עכשיו נסמן את זה. אז אם זאת היא אלפא, האלפא הזאת תיסע לפה. אם זאת היא בטא, אז זאת היא 180 מינוס בטא, ולכן הבטא הזו גם תיסע לאן? האחרון החביב, בואו נסמן אותו בעוד צבע, בכחול. זה עוד מרובע שהוא בר חסימה. פעם הכחול, תסתכלו רק על הכחול, כי יש לנו פה זווית של 90 ופה זווית של 90. אל תיתנו לעיניים להתבלבל. אז אם זאת אלפא, היא תיסע לפה. ואם זאת היא גמא, היא תיסע לפה. זהו, נראה לי שהוכחנו. אם זאת היא תהיה 90 מינוס גמא, וזאת תהיה 90 מינוס גמא, וזאת היא 90 מינוס אלפא, וזאת היא 90 מינוס אלפא. וזאת היא 90 מינוס בטא ו-90 מינוס בטא, ולכן הנקודה הזאת היא הפלא ופלא. מה היא הופכת להיות פתאום? מפגש של חוצי הזוויות. מרכז מעגל חסום. אוקיי, זה היה לגבי סעיף ב', ג'.
חשבת זוויות משולש DEF באמצעות זוויות משולש ABC. אז הסמכתי. לא, אבל הוא רוצה את פאי. 180, הזווית הזאת היא 180 פחות 2 אלפא, ולא הוא כתב פאי פחות 2 אלפא. פאי זה 180. שאלו לבריאות. אוקיי, מה עוד אני יכול לעזור לכם?